ישראלים שמאלנים, הם תומכים בנו, באים מדי קבוע, אפילו יום יום, באים אלינו לשכונה כדי לעודד אותנו, לעמוד איתנו במאבק הזה. המשטרה לא מצליחים בעיניה שיהיו ישראלים פה, עומדים פה באזור הזה, מרחקים מהשכונה שלנו, למה הם לא נותנים להם להיות איתנו בשכונה למטה, אלא הם מרחקים אותם. זה כבר השבוע הרביעי, אותו סיפור, לא נותנים אישור, לא נותנים להם להיכנס לבפנים. את רוצה לראות את הסדר הצעות שלי, אני ישראלית כמוהם. למה אני יכולה לבוא? למה הם יכולים לבוא? לא נביא! תייצבו את המערך, תייצבו. הוא משלם יותר מסים? לא לנו. מה ההבדל? אני רוצה לדעת. אני רוצה תשובה פה. תחייך, תחייך. זה מצחיק, ממש מצחיק. אני רוצה לעבור לקבר. אפשר לעבור כאן לקבר? מה המחסום עושה פה? מה זה? אתם רוצים להפוך את זה לחברון פה? רוצים שזה יהיה השואדה פה? כמו בחברון? רוצים כמו בחברון פה? די לפשוט! הבן אדם הזה גר פה! הבן אדם הזה גר פה! אני הולך לבית שלי! אני הולך לבית שלי! אין לכם שום בושה! טוב, הייתה לי אכזבה גדולה מבגץ, אבל אתה יודע, אנחנו לא מתנפלים על הבגץ כאשר ההכרעות שלו לא מוצאות חן בינינו, אבל הבגץ כבר לא רלוונטי בכלל, כי הנה יש פסיקה של בגץ להרוס את בית יונתן, כבר לא רחוק מפה, כבר הרסו את בית יונתן למרות שהבגץ... זה כל פעם איך שנוח, זה הרי הכל עניין ציני לחלוטין. יסם אגב אליי! יסם ומגב אליי! ליישר כפו! אני אביא אותם מפה. יסם אגב! יסם! כשרח על ייאוש, עד נגמור עם הכיבוש! אבי כהן, אל תדאג, עוד נראה אותך בהאג! אבי כהן, אל תדאג! אמרתי לו שאני מברך אותו על זה שהוא גרם לכך שבמקום 50-100 איש יהיו פה 500-600 איש. זה מה שאמרתי לו. לא תשתיקו אותנו! הפשיזם לא יבוא! לא תשתיקו אותנו! הפשיזם לא יבוא! לא, לא, לא יבוא! הפשיזם לא יבוא! לא תשתיקו אותנו! יש לי יום יום אג, הללויה,
יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה.